יוצא החוצה ומשחית תחנת אוטובוס עם ספרי צבע. זה קורה, נכון? לא רק באשדוד. תופסים אותו. מזמינים לו משטרה. בתמונה הבאה הוא מוצא את עצמו מנהיג את סצנת ההיפ-הופ המקומית הגואשת באשדוד, עם הרכבי רפ, עם נסיכי ברייק דאנס ועם המוני רחוב. כל הסיפור הזה ועוד בכתבה שתראו עכשיו של מיקה אדלר. לאשדוד קל מאוד להתמכר, מי שלא מתאהב. מאשדוד הכל דבש, גם שלא רגילים להסתיר את הכאב. כן, סצנת ההיפ-הופ באשדוד זה משהו מאוד מאוד גדול. זה לא רק רפ, וזה יוצר קולאב אחד גדול שבעצם מרכיב תרבות אחת גדולה. כולם מדברים את אותה שפה שזה בעצם היפ-הופ. ארבע אלמנטים יש פה, ירה בכמה היפ-הופ, אינסוף. ברגע שהגעתי לאשדוד הבנתי שבונה, טירוף, כל האלמנטים פה באשדוד. יוצאים למסיבות ביחד, מנסים לאגד את כל היסודות והאלמנטים של תרבות ההיפ-הופ. מרגישים חיבור, כשאתה גודל במקום מסוים, יש חיבור מסוים. מאשדוד תל אביב עד לניו יורק, מיאמי, לוס אנג'לס, הוליווד. ההיפ-הופ בעצם זה ארבעה מרכיבים של התרבות. המוזיקה, הראפ, הריקודים והאומנות. בכל מרכיב יש איזה משהו שהופך אותו להיפ-הופ. וייב קשוח יותר, חוספס יותר. זה משהו שקורה ברחוב, זה משהו שקורה בשעות האלה של אחר צהריים, שההורים בעבודה ואתה מחפש מה לעשות. ההיפ-הופ הזה ממש הציל לי את החיים, אני יכול להגיד לך על עצמי, שמצאתי ברחוב שם ברגעים האלה את המקצוע שלי ואת הפרנסה שלי ואת התשוקה שלי לחיים. הכל התחיל בזה שבחיר בעירייה טייל עם הכלב ותפסתי משרבט על תחנת אוטובוס והזמין את המשטרה ואת העירייה. סיפרתי לנו שאני אומן, שאני לא ונדליסט, שאני עושה אומנות. הבחיר בעירייה שמע איזה מהצד וויתר על התיק הפלילי, וויתר על הכנס והפך אותי לצייר הרשמי של עיריית אשדוד. בין לילה הפכתי מוונדליסט לאומן מפורסם והתחלתי לעשות תחרויות ברקדנס, הופעות, כל מיני דברים כדי לפתח את תרבות ההיפ-הופ באשדוד ובישראל בכללי. וואלה, ועבד לי רצח. אנחנו הרכב שנקרא מבוא הדודאים. דודה גנג. אנחנו חבר'ה שכותבים על מה שהם עוברים ביום יום. לחם עבודה, נפש עבודה, כעס, רגש מיותר. אי אפשר לומר שזה הפרנסה העיקרית של כולנו, מכיוון שלא פשוט להיות אומן ראפ, ובכללי אומן בארץ ישראל. הייתי נוהג מסעית ועוד מסעית ועוד מסעית, ואז חוזר לאולפן עד 4 בבוקר, ועוד פעם אותו לוק. והיום ברוך השם אנחנו מופיעים על במות, מוציאים מוזיקה, מלאים בעשייה בתרבות ההיפ-הופ מה שנקרא. יש לי את כל מה שתבקש, לא לוקחת קרדיט, אני רק לוקחת קש. בודי סוף פיין, הדיבור עליי פרש, אם אתה מגיע אז את תשחק באש. מאז ומתמיד עושה מוזיקה. גדלתי בשכונת הרצל, בקריית מלאכי יחד עם אימא ושלושה אחים. אני זוכרת שמתישהו ב-2018 הגעתי לפסטיבל ואג. לראשונה הכרתי גם את מבוא הדודאים, ראיתי אותם על הבמה. אמרתי, וואו, איזה פרפורמרים, כאילו מעולים, מי הם? והכרתי אותם דרך חברים משותפים, והגעתי אליהם אפילו לאולפן, והם עפים על מה שאני עושה, ואני עפה חזרה על מה שהם עושים. וויין, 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 וכל האווירה כמו הוואי, וואי, וואי. אני בתור ילדה לא היה לי באמת את האמצעים לגשת לחוג, אז מה שעשיתי זה יושבת שעות מול קליפים וסרטונים והופעות חיות של ביונסה, ופשוט מנסה לעשות את הריפים שהיא עושה. וזה מה שעשיתי כל החיים בעצם. No, I don't say nothing. And I probably should have told you I heard it's bad. עשיתי קאבר של קריס בראון שנקרא Undecided. צילמנו כזה על הגג וכל הזריאלי כזה מאחורה. וברגע שהעליתי את הסרטון הזה ליוטיוב, 200 שיתופים של קריס בראון, שבסופו של דבר הוא נכנס וראה. תקשיבי, זה סוג של הגשמת חלום, כי קריס בראון גדלתי עליו. ברגע שהתחלתי לעשות טלפונים למפיקים ולאנשים, פשוט הבנתי שזה עובד, שכבר כאילו מכירים את השם. אני יעקב קרבץ, מוכר כביבוי פוטר. רוקד ברייקינג מגיל 12, עובד עם בני נוער, עם תלמידים כמדריך, לפעמים מופיע ומשתתף בתחרויות, אליפויות, בארץ, בעולם. הייתי באיזה בת מצווה בכיתה ו' וראיתי שם רקדני ברייקדנס רוקדים, ותוך כדי גם בטלוויזיה, ב-MTV היה כל מיני קליפים, ואמרתי וואו, איך זה אפשרי, ככה לעמוד על הראש.
ואז התחלתי לחקור, התחלתי להתעניין, ומשם זה התפתח. היינו יושבים כאילו כל החבר'ה של הברקדנס באזור וו בשכונה, ומדברים על היפופ, ודודי הגיע כחבר שהיה מאוד אוהב לצייר ומאוד התעניין גם בכל שאר האלמנטים והיסודות של ההיפופ. בן אדם שמנסה לפתח ולקדם את התרבות, וזה משהו שמאוד חשוב לו. אני בעצם ניסדתי יחד עם העירייה את פסטיבל וו. זה בעצם פסטיבל אי-פופ של 3 ימים אמיתי, פסטיבל תרבות אי-פופ. יש שם תחרויות עם שופטים מחול, יש שם סדנאות לכל המשפחה, יש שם את כל האלמנטים של התרבות. אשדוד זה סוג של, איך אני אקרא לזה, מקבץ גלויות, כאילו? קיבוץ גלויות. קיבוץ גלויות. יש פה הרבה צרפתים, אתיופים, מרוקאים, גרוזינים, כולם פה על הפלנצ'ה, מסתובבים, הולכים לים. אני חולה על זה באמת, זה כל הכיף באשדוד. לא משנה כאילו מאיפה אתה בא, מאיזה מגזר, זה, פה זה הכל מתבטל. מקשה אחת. נהיה בעצם גוף אחד של היפופ. החלום שלי זה לעשות רק מוזיקה, שזאת תהיה הקריירה שלי, שאני לא אצטרך לשלב את זה עם עוד עבודה. בוא נגיד שהחלום שלי זה להגיע למצב של להיות ספורטאי אולימפי ולייצג את ישראל במשחקים האולימפיים בפריז 2024. החלום זה שהמוזיקה הישראלית, הראפ הישראלי, כמו שיש את הראפ האמריקאי שהוא נוגע בכל העולם, שהראפ הישראלי ייגע בכל העולם. הפסקה קצרה, אחר כך אנחנו נהיה עם האסטרונאוט המזרחי.